ממש חשוב שאנשים יצאו למסע. קודם כל, באמת בשביל להנציח ולזכור את מה שהיה שם. דבר שני, בשביל עצמך. אני חושבת שכן, כי נהייתי יותר בוגרת, אני יותר מעריכה את הדברים. אני לוקחת את הדברים בפרופורציות, ולא הכל כמובן. כן, החלטתי לעשות שנות שירות אחרי המסע, רציתי לתרום קצת יותר למדינה, ואני כאילו חיזקתי את הקשר עם סבתא, אני עכשיו מכיר אותה כל יום ראשון. My baby don't mess around because she loves me so. קודם כל אני חושב שזה טיול טוב. אני הייתי ממליץ לשכבה י"א לצאת למסע הזה, בגלל שהוא א' מכין לפולין, וב' יכול לעצב את הזהות שלהם יותר טוב. וגם אני חושב שהטיול של י"ב צריך להיות טיול שהוא כולו כיף, וטיול של שבירת גבולות, שזה בדיוק הטיול. האמת שכיתה י"ב, כאילו לדעתי צריך טיול, לדעת כאילו סוף שנה ככה להתפרע. אבל את חושבת שזה מתאים לשכבות אחרות אולי? כן, אני יודעת, נראה לי זה זורם. כי הם צריכים קצת ללמוד, וזה מעשיר להם את הידע. אוקיי. כל השכבות מכיתה ט' או י' ומעלה כן, חוץ משכבה י"ב. למה? אני חושב שבי"ב זה צריך להיות טיול שנתי נטו. ועם כל הכבוד לנושא השואה והתקומה, באמת שאני חושב שזה משהו שצריך להנחיל ללא הפסקה. אני חושב שבכיתה י"ב הטיול שנתי צריך להיות נטו להנאה. כי גם אחרי י"ב מצפים לנו דברים שלא כל כך קלים, כמו צבא, לפחות 99% מהשכבה הזאת. וזה גם בא אחרי המסע לפולין ואחרי הכנה נורא קשה. וזהו, כיתה י"ב לא צריך, י"א, ט' כן, חשוב. הייתי ממליץ לעשות את זה. My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. But does she? הייתי רוצה להתגייס לחיל האוויר. אני עכשיו ממונים טייס, אז כזה אני בכיוון. אני מתגייס ליחידת צנחנים, ובית צנחנים בלבן, בעזרת השם. וזהו. טוב, אז האמת שיש לי דילמה די גדולה בין מודיעין לבין יחידה קרבית, ואני חושב, ואחרי שאני אחליט אני אגיד לך. האוטובוס איחר, הייתי ברופא שיניים, נקעתי את הרגל בבית. האוטובוס איחר, לא קמתי בבוקר, השעון לא צלצל, אכל לחתול, ברח האוטובוס. לא קמתי בזמן, השיער שלי לא נראה טוב, המסקרה נברחה לי, הנעליים לא התאימו לתיק. החתולה שלי קפצה עליי, הייתי בבדיקות דם, אם את רוצה תראי.
המחצית הזאת הייתה מחצית לגמרי לא פשוטה, מאוד מאוד מאתגרת. כשהדבר הקשה ביותר שעברנו היה ללא ספק הפטירה של חדר, שהיה גם מחנך בשכבה וגם מורה וגם חבר. ואני חושבת שזה באמת פיל על כל הדברים האחרים שעברנו השנה. כשכמובן המסע לפולין בתחילת השנה, אחר כך הטיול השנתי, שמבחינתי הייתה הפתעה מאוד גדולה, כי הייתי בטוחה שהשכבה תיקח את הטיול הזה ותהנה מהרעיון ומהחיבור של זה למסע לפולין. וללא ספק ההתנגדות שהתעוררה בשכבה וההשפעה שהייתה לזה גם על המסע עצמו וגם אחר כך מאוד מאוד קלקל. בסופו של דבר יצאנו לטיול, אני מקווה שלפחות לחלק גדול מהשכבה הייתה חוויה טובה. חזרנו מהטיול, היו לנו עוד כמה אירועים של צבא, כמו את המסע בעקבות לוחמים ברמת הגולן, את הבוגרים שדיברו מהשטח. היו המון פעילויות במהלך המחצית. אני מאוד מקווה שהמחצית השנייה תהיה מחצית שבאמת נוכל גם לסכם וגם להיפרד. נכין את טקס סיום שיהיה לתפארת מחזור בית פסגות, הספר המחזור שהתחלנו לעבוד עליו שכבר יש הרבה עשייה סביבו, וכמובן מחכה לנו גם הכנה של טקס הזיכרון לחללי צה"ל. אני מאוד מקווה שתהיה באמת מחצית נעימה עם למידה טובה, עם עשייה, עם אווירה טובה, בלי מרד, עם המון פרגון, עם החבר'ה שיזכרו שהם נפרדים עכשיו, גם מהמורים שלהם, גם מהמסגרת, וירצו שבאמת הפרידה תהיה עם טעם טוב. זהו.